מה נשמע? מה קורה? איזה כיף שחזרתם עוד פעם לערוץ שלי. היום אני עושה איתכם מגולגלות חלווה. כן, תמיד עושים אותם עם תמרים, תמיד עושים אותם כזה עם שוקולד, אבל אני אומרת לכם שהמגולגלות האלה עם החלווה הן הכי טעימות שיש. אתם לא מבינים איזה אימאלה של מתכון. אין, אתם לא מבינים איך אתם הולכים לאופן המתכון. המגולגלות האלה, אני עושה אותם קבוע, אבל אני אגיד לכם סוד, הכי טעים לאכול אותם לא עם נס קפה. לא, תקחו לכם כוס גדולה כזאת, תמלאו בה מלא מלא מים רותחים, תשימו לכם מלא נאנה, ואז יהיה לכם כזה תה נאנה שווה עם המגולגלת הזאת של החלווה טרפת. אתם לא מבינים איזה טעים, איזה כיף לאכול את זה. אז במתכון של המגולגלות אפשר למצוא תמיד כאן למטה בתיבת המידע, או באתר של הקונדיטורית אוליה, או באינסטגרם שלי, או בקבוצה שלי. עוד לא הצטרפתם לאינסטגרם שלי, זה בדיוק הזמן עכשיו להזמין אתכם, כי אני מעלה לשם מדריכים בתוכן ברמה מה זה גבוהה שיעזור לכם ושדרג לכם את כל האפייה שלכם, את כל המטבח שלכם. אתם לא תבינים איך זה עוזר, וכבר קיבלתי מלא פידבקים מאנשים שזה פשוט טיפים הקפיצו להם למה פחזניות צלחו, למה החלות נקראו, למה משתמשים פה בשוקולד וכאן בצמקאו, מה אפשר להחליף עם סוכר, האם תמיד אפשר להחליף חמאה במרגרינה, לא תמיד אפשר, אתם יודעים את זה? אתם יודעים, וכדאי לכם לדעת את זה, כי היום יש לנו עולם של שפע, כל הזמן יוצאים מוצרים חדשים לשוק, כל הזמן, ואנחנו כבר לא יודעים איך משתמשים בכל המוצרים האלה. לכן כדאי לכם, אני מכינה לכם מדריך מטורפים, עם מלא ידע, עם שפשוט משדרג, כל הזמן זה משדרג לכם ועוזר לכם ואתם חייבים פשוט להתטרף. אני אשאיר לכם כאן למטה את הלינק שלי ואני רוצה לראות אתכם איתי ביחד. אני מזמינה אתכם להירשם כמנוי ולהצטרף לערוץ שלי כי אני מעלה לכאן כל הזמן מתכונים ותכנים ודברים מדהימים שהכי כדאי לכם לדעת לכם. ויאללה, בואו נכין את המגולגלות האלה עם החלווה ו... אימא לטרפת, אתם הולכים לעוף על המתכון הזה, בואו ביחד. אז למתכון שלנו נצטרך 3.5 כוסות של קמח או 0.5 קילו של קמח. נצטרך גם 200 גרם חמאה או מרגרינה, פער ואפשר גם נוטורינה ואפשר גם 200 גרם של שמן קוקוס, אבל צריכה להיות מאוד נמסה ומאוד רכה, ממש ככה, או להפשיר אותה איזה שעה לפניכם עד שתגיע לטמפרטורת החדר, או לשים אותה במיקרוגל לאיזה 10 דקות עד שתהיה ממש ממש רכה. רבע כוס של מיץ תפוזים או מיץ לימון, אני ממליצה על מיץ תפוזים כי הוא קצת יותר מתקתק ויותר ככה טעים ומעניין בפה, וכף קדושה של תמצית וניל, כפית אחת של מלח, רבע כוס של שמן, אני ממליצה כן לשים פה שמן קוקוס אבל אפשר כל שמן, קנולה, מה שאתם אוהבים, טיפה מלח, טיפה אפקת אפייה, שזה בערך יוצא חצי שקית, גרידת לימון. זה כל כך מוסיף לעוגיות חלווה את הגרידת לימון. לא חייבים, לא אוהבים, אבל מקפיץ את העוגיות למעלה. חצי כוס של סוכר, שבעצם ימתיק לנו את העוגיות האלה, וחצי כוס של קוקוס, שנפזר אותה בתוך החלווה ככה, ואז זה גם נותן טעם וגם מייצב לנו את הכל. ביצה אחת וממרח חלווה. אני ממליצה לכם להשתמש בממרח חלווה שהוא יציב, לא תחינה עם סוכר, לא משהו שהוא נוזלי, ממרח חלווה שהוא ממש ממרח בפני עצמו, שככה גם העוגיה תעמוד יפה בפני עצמה. אז המתכון שלי ממש קל ופשוט, בקערה שלי אני שמה את כל המרכיבים חוץ מהקמח, ממרח חלווה והקוקוס עצמו, שבעצם ייכנסו לנו יותר מאוחר, אבל מה שאני עושה, אני עושה איזה בלילה כזאת, ממש קלה ככה להכנה. אם אתם עושים את זה במיקסר, אתם פשוט שמים הכל בבת אחת, והמיקסר יערבב לכם את הכל לבד, לא חייב להפריד את זה. אני תמיד אין לי כוח להוציא את המיקסר ולשטוף מלא כלים וכזה, אז אני פשוט עושה את זה ביד. אז קודם אני מערבבת את כל הרטובים כדי שיפתחו ביחד, ואז אני אוסיף את הקמח, יערבב את הכל, ואז שיהיה לי קצת בצק, אז אני אלוש הכל ביד, כי זה קצת מגעיל לגעת ככה בכל החומרים הרטובים האלה ביד. אז אוספתי את הקמח, הרבבתי את הכל ככה ביחד, ברגע שאני רואה שהכל כבר, הקמח שותה לי את כל הנוזלים וכבר קשה לי להרבב, אני עוברת ללוש את זה ביד. אני ממש אוהבת להכין את העוגיות האלה, ותמיד אני חושבת ככה, איזה כיף זה ואיזה ביתי זה שיש תמיד צנצנת עם עוגיות במטבח, שתמיד אפשר לבוא ולהכין ולראות עוגות, כמו שחוזרים בביתה ויש סיר, אז אחר כך לא כל היום יש את הסיר הזה על הגז, אבל עוגיות תמיד יש, ותמיד זה כזה עוגיות שאימא הכינה, וזה משהו ככה ביתי ומפנק וחם כזה וכיפי.
הרבה פעמים אני מכינה עוגיות וכל מיני דברים, והילדים שלי איתי בבית, ואז אם יש לי יותר מיני כלים, אז אני מתחילה לאבד את זה, ואז אני לא זוכרת מי שמתי את כל הדברים, או לא יודעת מה. אז שיש לי כלי אחד, ולא יותר מדי בלגן, ולא גם רעש של מיקסר, אני יודעת בדיוק איך לעבוד ומתפקסת על הדברים. תראו איזה בצק מהמם קיבלנו, לא נדבק לידיים, נוח לעבודה, ככה הבצק שלי צריך להיראות. אני מוציאה אותו מתוך הקערה ומעבירה אותו למשטח העבודה שלי. אני מחלקת את הבצק שלי לחצי אחד ואז עוד פעם לחצי, וככה סך הכל יצא לנו 4 חלקים, ומכל חלק אנחנו עושים בעצם רולדה אחת של ממרח חלבה. אז על משטח העבודה שלי אני מקמחת טיפה ואני שמה את החתיכת בצק שלי. לא חייב לקמח יותר מדי, הבצק הזה באמת ממש נוח ונעים לעבודה, אבל פשוט כדאי לכם, כדי שיהיה לכם עוד יותר קל לעבוד. קודם כל אני מתחילה בלפתוח אותו בעזרת הידיים, ואז אני עוברת למערוך ופותחת את הבצק שלי ככה לעלה יפה ככה גדול ורחב. אז פתחתי את העלה שלי ואני לוקחת את הממרח חלווה, ובעזרת מירית אני רוצה לשים אותה על העלה שפתחתי ככה יפה. אבל שימו לב, אני שמה כמות ממש גדולה, אני שמה כמות שהיא רבע פחות או יותר צנצנת קריטי של ממרח חלווה, ואני מורחת אותה יפה על הכל. במתכון הזה ניסיתי לשים כל מיני דברים, טחינה וסוכר, חלווה גולמי, לא מצליח, זה נוזל מהצדדים, זה לא יוצא טוב, זה לא עומד בפני עצמו. פשוט אל תנסו להיות יותר כזה, לא יודעת מה, יצירתיים, כי זה באמת לא עובד. שימו ממרח חלווה שהוא ממש יציב, כמו ממרח שוקולד, שככה גם תישמר לנו הצורה היפה, ולא הכל התחילה תברח מכל ההוגיות, ואז כזה יהיה כזה שלולית בתוך התבנית, לא כדאי לכם. מרחתי על הכל, תראו איזה יפה, אני מורחת את זה ומעדקת את זה, שיהיה כמה שיותר, וגם משאירה שוליים, אבל לא יותר מדי. אני לוקחת קצת מהקוקוס שלי ומפזרת אותו למעלה. אני בכוונה שמה את הקוקוס כי הקוקוס הוא גם מייצב כזה את הממרח חלווה ועוזר שלא ימרח ככה וינזל מתוך העוגה עצמה. אז כמו שעושים נגיד בממרח תמרים קצת אגוזים, או בממרח שוקולד קצת ביסקוויטים כזה, זה עוזר גם ליציבות עצמה של המגולגלות. ומה שאני עושה עכשיו, לפני שאני מגלגלת לרולדה ארוכה, אני נועלת את הקצוות. אני לוקחת את השתי קצוות ונותנת להם קיפול אחד קטן, ורק סוגרת אותו כדי שמתי שאני אגלגל, הסוף של כל הרולדה יישאר סגור ולא יברח לי משם כל הממרח חלווה, ועכשיו אני מתחילה לגלגל אותו. בעצם עכשיו אני לוקחת את הצד ובעדינות ככה, אני כל פעם מושכת ככה בעדינות את הבצק עד שהוא מתגלגל לי, לא צריך למשוך יותר מדי. תשמרו כזה על התנועה העדינה הזאת, כי אנחנו רוצים לשמור על החלווה שלא ימאך ככה בתוך הרולדה, וגם לשמור על הגלגול היפה הזה. אני מגלגל את הרולדה שלי עד הסוף, עד שהחלק הסופי ככה ממש צמוד לי לתוך הבצק, ואני רוצה להראות לכם את זה מקרוב. אני פשוט לוחצת בעדינות ומעדקת ככה את השוליים אל תוך הבצק, ואז אני הופכת את הרולדה שלי כדי שהחלק התחתון לא יראו אותו, ויש לי רולדה מהמם. אני רוצה להראות לכם שוב, רבע של בצק, פתחת אותו טיפה עם הידיים, שם אותו על משטח ככה שאני אוכל לעבוד, ומרדדת אותו לעלה גדול פתוח. תשמרו על צורה מרובעת שלכם נוח לעבוד, אבל פשוט תפתחו אותו לעלה בעובי של סנטימטר אחד. פתחתי את העלה שלי ככה גדול ויפה, ועכשיו אני מורחת את הממרח חלווה שלי. אל תברחו חזק מדי, שלא יקרה לכם בבצק, בעדינות איתו, על כל העלה שלי, ואז אני מפזרת גם את הקוקוס. עכשיו תראו איך אני משדרגת את זה. אני אוהבת דברים מושחתים, משודרגים, מעניינים יותר, טעימים יותר. אני תמיד אוהבת גם לשדרג את האוכל שלי בבית, וכל פעם לשנות ולעשות דברים חדשים, ולהמציא את עצמי מחדש, ולהמציא את האוכל שלי מחדש. מה שאני עושה פה עכשיו, אני פשוט לוקחת חלווה, חלווה אמיתית, חלווה קשה, פשוט מפוררת אותה בעזרת הידיים. אני לא משתמשת לא בפיורי חלווה, לא בשערות חלווה, לא כל הדברים האלה, אלא ממש חלווה ממש שלמה, מפוררת אותה לגושים די גדולים, ושמה אותה ככה במרכז, כמה שיותר במרכז, כדי לשמור לי על השוליים הנקיים, וזה, אתם לא מבינים, זה נותן ביס עוד יותר עשיר, עוד יותר טעים ככה, חלווה גם נמסה בפנים. אני לא יודעת להגיד לכם בדיוק כמה כמות אני שמה, משהו בין 50 ל-100 גרם, תלוי ככה בידיים, פשוט מפוררת את זה ככה. זה לא חובה, זה משהו
לשדרג בטירוף, אבל זה לא חובה, ואני מקפלת עוד פעם את השוליים כדי שאני אסגור את הבצק, ומתחילה לגלגל עוד פעם את המגולגלות שלי. אני לא מיוצרת גלגול, אני פשוט מושכת את הבצק. שימו לב, הבצק הזה הוא ממש נוח לעבודה, אל תקראו אותו, תשמרו איתו ככה בעדינות על הצורה שלו, כי הוא עובד לבד בפני עצמו. מסיימת את הגלגול, סוגרת אותו, וגם כי יש כאן את כל הגושים של החלווה, אז חשוב שתשמרו ככה על הבצק שלא יעשה ערים וגבעות עם הגלגולים שלו, ואני גם אותו הופכת ושם אותם בתבנית מרופלת בנייר אפייה. ומה שאני עושה, אני מסמנת עם סכין ככה את החיתוך של כל הוגיה והוגיה. מה שזה יעשה אחרי האפייה, אז יהיה יותר קל לחתוך את ההוגיות והם לא ישברו, הם ישמרו יותר שלמות. מאוד חשוב שאתם עושים את ההוגיות האלה, תשימו אותם במרווחים אחד מהשני ולא צפוף מדי בתבנית, כי הם צריכים עוד לתפוח, ואני אופה אותם ב-180 מעלות 25 דקות עד שהם ככה זהובות ויפות, ותראו איזה הוגיות יש לנו. תראו איזה צבע יפה, קצת זהב אב בשוליים, לא יותר מדי כאל, לא לשרוף את ההוגיות האלה, הם לא תימות צרופות, ואני נתת להם להצטנן איזה 10 דקות ככה עד שאני אוכל לחתוך אותם, אבל אני אוהבת לאכול אותם חמות, אני חייבת להראות לכם איך בקלות הן נחתכות, גם כסימנתי אותן וגם כמוגיות סופר פריחות, ואני רוצה להראות לכם איך הן נראות מבפנים. תראו איזה יפה, גם הצורה של הספירלה, וגם רואים את כל הגושים הגדולים האלה של החלווה שמשדרגים ככה את ההוגיה הזאת. אימאלה, אני נותנת להן להצטנן, ואז אני מפזרת עליהן את האבקת סוכר. אני מאז אוהבת לשים אבקת סוכר על ההוגיות שלי, אני חושבת שזה עושה אותם מאז יפות, זה כזה מקפיס את ההוגיה. אני שם אותם רק מתי שהם קצת התקררו, כדי שלא יספגו לי בתוך הבצק. אני רוצה להראות לכם איך זה נראה עכשיו עם האבקת סוכר, תראו איזה הבדלים. קודם כל תראו איזה שבלול יפה קיבלנו, וכמה חלווה יש, בגלל שגיגלנו את זה בעדינות, אז החלווה נשמרה ועמדה בפני עצמה, תראו איזה יפה זה. וגם האבקת סוכר היא ממש אחידה ומצפה, הכל אין, מושלם. אני חייבת לקחת ביס מהדבר המושחת הזה, כי אני מתה על המגולגלות האלה. אתם לא מבינים? אימאלה, פשוט אימאלה. תמשיכו בסרטונים שלי, אני אליה, ואני כאן תמיד עם מתכונים ותכנים ודברים הכי הכי שווים שיש. אני מזמינה אתכם כן למטה להירשם כמנוי לערוץ שלי, כדי להיות הראשונים שצופים בסרטונים שלי, והראשונים שמכינים את המתכונים ומספרים למשפחה ולכולם. וזהו, נפגש בסרטון הבא, ביי.